מה שהרס אותי היה הצחוק שהיה לך בעיניים כשאמרת נעים מאוד. מה שהמיס אותי היה החום שזרם ממך כשנתת לי ידך. הייתה זאת אהבה ממבט ראשון כמו בסיפורים, אהבה ממבט ראשון. מה שהרס אותי. שירני שלי, המון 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 מזל טוב, אני אוהבת אותך המון ואני ממש ממש שמחה ומתרגשת בשבילכם. אני כל כך שמחה שאחרי כל כך הרבה שנים שאנחנו מכירות, אנחנו כאלה חברות, יש לנו כל כך הרבה סיפורים וחוויות ביחד, סיפורים מצחיקים, מרגשים, דברים שאני אף פעם לא אשכח, וכל שאני חושבת עליהם זה מרגיש לי ממש כאילו זה רק לפני כמה ימים. את אחד האנשים שבהחלט לימד אותי הרבה מאוד דברים, ואני חושבת שהמשרד שלנו היה מקום די קסום, ובכלל אני חושבת שהחברות שלי ושלך ושל גלינה היא דבר חד פעמי, שמי שאיכשהו הצליח לעזור לנו לרקום אותה, עושה משהו בהחלט חד פעמי ומיוחד. וזהו, אני רוצה לאחל לכם המון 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 מזל טוב, המון אושר, שתמיד יהיו מאושרים ביחד, ואת כל הטוב שרק אפשר, ואני אוהבת אותך המון. מזל טוב. אני לא מאמינה שעברו כבר כמעט 8 שנים היום ששמתי עין עלייך בתורנות נידח במחנה 80. אני מרגישה שהתקופה הזאת שעברנו ביחד הייתה כזאת אינטנסיבית ומיוחדת, שזה כאילו תמיד יהיה לי פינה כזאת בלב לך ולטופז, שלא משנה כאילו כמה זמן יעבור ושניפגש, זה ירגיש כאילו רק אתמול אכלנו קוטג' על השולחן של האחמש. אני מה זה מתרגשת שאת עוד רגע מתחתנת, ואני רוצה לאחל לך המון המון שמחה, המון הצלחה בדרך המשותפת שלכם. תהני מכל רגע, שתמיד תרגישי את האהבה הזאת שהיה לכם בתחילת הקשר, וזהו, אני אוהבת אותך, ואל תגורו בחולון. שזרם ממך כשנתת לי ידך, הייתה זאת אהבה ממבט ראשון כמו בסיפורים, אהבה ממבט ראשון. מה שהרס אותי היה הקן שהיה לך בעיניים כשפגשת את מבטי. מה ששבר אותי היה החופש שקרן ממך כשאמרת לי את שמך. הייתה זאת אהבה ממבט ראשון כמו בסיפורים, אהבה ממבט ראשון. היה החופש שקרן ממך כשאמרת לי את שמך. להיות איתו ביחד לא לחוד, להיות איתו ללכת לאיבוד, לרוץ איתו בגשם החזק שבתוכי תמיד יורד ולא נפסק. ואחותי היקרה, כתבתי פתק, המון
המון מזל טוב לרגל חתונתך עם יהודה כפרה עליו. אני יודעת שאת חושבת בטח כמו תמיד שמה כבר יש לי לאחל, אבל בזהב שנמצא לך בלב קשה להתבלבל. את בן אדם עם המון רגש, שאוהב לתת מתוך לב נקי וטהור, ואם מחכים בסבלנות מספקת, בסוף המנהרה תמיד יש מאחלת לך שתהיי שמחה ומאושרת ושתביאי לנו הרבה אחיינים להציק להם. אוהבת תמיד, אחותך הקטנה. בשביל להיות איתו ביחד לא לחוץ, בשביל להיות איתו ללכת לאיבוד, בשביל לרוץ איתו בגשם החזק שבתוכי תמיד יורד ולא נפסק. מה מתחלנו? אבו יקרה, רציתי לאחל לך המון מזל טוב, המון בריאות, המון אושר, המון שמחה. תחגגי היום כמו שצריך, תשתי כמו שצריך, תהני. רגעים אחרונים של רווקות. אני מקווה שיהיו לכם נישואים מאושרים ושמחים, וזוגיות טובה ומחזקת וממלאת. וזה מאוד קשה לדבר על הטלפון. אז זהו. מכל האהבות שיש לך לא ביקשתי לי אותך. האם תשמע קולי קורא לך, האם תדע, האם תזכור שתיקות יפות, את לחישת קולך, את מגע ידך. מכל האהבות שיש לך לא ביקשתי לי אותך. אתה רחוק ממני וליבי חסר אותך, ולא ביקשתי לי דבר מלבד להיות שלך, מלבד להיות איתך. אבו היקרה, המון המון מזל טוב לרגל הנישואים שלך ושל יהודה. אני מאחלת לכם הרבה שנים טובות אחד עם השני, הרבה הבנה וכיף, ושכל יום תגלו אחד את השני ותעשו חיים ביחד, וצפים להרבה הרבה ילדים חמודים וקטנים, ואני שמחה שאת פותחת את עונת החתונות, כי זה בטוח יהיה אחלה פתיחה. אוהבת אותך, ביי. האהבות שיש לך לא ביקשתי לי אותך. האם תשמע קולי קורא לך, האם תדע, האם תזכור שתיקות יפות, את לחישת קולך, את מגע ידך. מכל האהבות שיש לך לא ביקשתי לי אותך. אתה רחוק ממני וליבי חסר אותך, ולא ביקשתי לי דבר מלבד להיות שלך, מלבד להיות איתך. אבו, מזל טוב נשמה, מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, שתצליחי, שתשגשגי, תגשימי את עצמך, כל אשר ליבך חפץ, לו יהי בעזרת השם, בריאות, אושר, פרנסה טובה, שנה טובה ומתוקה. מזל טוב שירן, אני מאחלת לך הרבה אושר ואושר, בריאות, חיים טובים ומאושרים, זוגיות מלאת הבנה ושלווה, והמון ילדים חמודים ומתוקים. להיות קצת עצוב, אני כאן בשבילך, אז לאן את הולכת, ואולי זה לא חשוב. אבולה, לאחר הרבה חוויות ודברים שעברנו ביחד, שהיינו קטנות, מסלולות עם תחת לבן, את עוברת לשלב הבא. אני
אני מאחלת לך מכל הלב, שיהיה לך זוגיות טובה, מלא אהבה, הצלחה, שיהיה לכם ברכה וסייעתא דשמיא בבית, ושתדעו רק טוב. אני אוהבת אתכם מאוד, ושיהיה לכם מלא מלא מזל טוב. לא תדאגי, מחכה איפה שתהיי, את לקחת את נשמתי, את תמיד איתי. אני וסשה כאן באיטליה היפה, רוצים לאחל לך המון המון מזל טוב, לך וליהודה, לרגל הנישואים המתקרבים. אני יהודה, אנחנו כאן במסיבת ברוכות, נעשה לך המון המון שמח, וכמובן שגם בחתונה המתקרבת. המון מזל. ורואים דרך כל הנשמות שבאות והולכות כשהן חוזרות, הן תמיד בוכות. לא אל תדאגי, מחכה איפה שתהיי, את לקחת את נשמתי, את תמיד איתי. פופקורן יקר. אז מה אני יכולה לאחל לחצי השני שלי? לקפיץ השני שלא משנה כמה אני אתאמץ להזיז את חלקי הגוף שלי, אני לא אצליח לזוז באותה הצורה. שיהיה המון המון מזל טוב לרגל הנישואים הקרבים שלך ושל יהודה, החצי השני שלך. אני מאחלת לכם את כל הטוב שבעולם ומעבר. שתדעו לשמור על הזוגיות המדהימה שלכם ותתפתחו בתוכה. שתבנו בית חם ואוהב מלא בשמחה ובצחוק של ילדים, שתמיד תמיד תהיו מאושרים זה עם זו, ותזכו לשנים ארוכות של בריאות, שיתוף פעולה וחברות טובה. את בן אדם מדהים ואכפתי, מלא באהבה ונתינה, תמיד משרה חום, אור ושמחה בכל הסובבים אותך. והכל בעצם התחיל לפני 7 שנים, שהגעתי למאפה, צעירה פורה, והזמניקית התחילה לחפוף אותי לתפקיד שלה. ואפשר לומר שבעצם מהרגע הראשון היה בינינו איזשהו קליק. ומאז היינו בלתי נפרדות. ואומנם אני מכירה אותך רק 7 שנים, אבל אני מרגישה שאני מכירה אותך כל החיים. לכן אני אמשיך ואני אאחל לך וליהודה הרבה אהבה, הרבה ויתור והקשבה אחד לשני, הרבה הבנה, הרבה שיתוף פעולה, וכמובן רק צחוק ושמחה. אני אוהבת אותך המון. שם אהבה מחכה ואני עובר דרך עצמי, דרך עצמך. שם אהבה מחכה ואני עובר דרך עצמי, דרך עצמך. משחק עם הלב בלילות בלי שינה, שוב לצאת לגינה. אני שוב מתאהב ונשבע כבר שלא וקורא לה